שלום לכולם. בשיעור הקודם דיברנו על העולם היהודי בארצות השונות שנתידות להיות מעורבות במלחמת העולם השנייה ובחורבן הגדול ודיברנו בעיקר על דמוגרפיה וחיים יהודים כלליים. היום אנחנו רוצים לדבר יותר על עולם התורה המפואר שהיה במקומות שבהם נחרבו הקהילות, נעקרו הישיבות, בתי הכנסיות ובתי תלמודי התורה ולומדיהם והלומדים נרצחו בדם קר, בצורה שאי אפשר להעלות על הדעת. וממילא לאחר מכן היה העולם שמם. אם כתוב אצל רבי עקיבא, עם 24 אלף התלמידים, היה העולם שמם, קל וחומר כשמדובר במיליוני יהודים ומאות אלפי תלמידים, עד כמה היה העולם שמ� שמם. ו... עד שבא רבי, עק... רב... רבי עקיבא אל רבותינו שבדרום, והם, חמישה תלמידים, הצילו את העולם משמימונו. כך גם כאן באו גדולי ישראל שיצאו מן המזרח, אם זה היה רבי רון קוטלר, והרבי פוניאביץ', והרבי מקלויזנבורג, והרבי מסטמאר, ורבים אחרים שהקימו מחדש. את עולם התורה החסידי, ואת עולם הישיבות, ואת עולם הבעלי בתים היהודי, את בתי הכנסיות, בתי המדרשות, והכול. הגרמנים ידעו את זה. המלחמה שלהם הייתה מלחמה כנגד היהדות, לא רק כנגד היהודים. כל הסיפור של תיאוריית הגזע הוא רק חלק קטן מהסיפור. והעובדה שאותו מדגישים החוקרים בכל המחקרים, היא בגלל שהם אינם רוצים להכיר בכך שהייתה זו מלחמה רוחנית. אבל היטלר עצמו במיינקאמפ, שנכתב ב-1923 כאמור כבר כתב שהמאבק הוא כנגד המצפון היהודי וכנגד העובדה שהיהודים הביאו לעולם את המוסר היהודי. ונמצא מברק של גרמני בשם אקהרט ששאלו, הוא היה במחלקת ההגירה במשרדים בברלין שאלו אותו אחד הפקידים בפולין, שזה עתה נכבשה ב-1940, מה לעשות עם יהודים שמבקשים ויזות הגירה? אז הוא ענה לו ואמר, בדבר יהודי אוסטיודן יהודי המזרח, שמבקשים ויזות הגירה, מכיוון שהאוסטיודן הם מהם יוצאים רבי נרס ומתלמוד לרס, דהיינו לומדי גברה ורבנים, אם הם יעברו לעולם החדש, הם יעשו שם מהפכה רוחנית, ואת זה אנחנו צריכים למנוע, ולכן הם לא יקבלו ויזות הגירה. הוא באמת הראייה שלו הייתה ראייה נכוחה. ומי שבנה, מי שעשה את המהפכה הרוחנית בעולם החדש, הן בארץ ישראל, הן באמריקה, והן באירופה שאחרי החורבן, היו או שרידים שיצאו מן המחנות, כמו הרבי מקלויזנבורג, או כאלה שהצליחו להיחלץ מהם בתחילת המהפכה, כמו רבן קוטלר. והרב מפה נביא שאיבד שם את כל משפחתו, אבל הוא עצמו הצליח לצאת, ועוד הרבה אחרים. כותב מרדכי צנין. מרדכי צנין היה יהודי שמאלני שהלך שנפ... לו עמו בגיל 103, והוא היה מקימו ועורכו של הלדסטנאייס עד יומו האחרון. הלדסטנאייס היה העיתון ביידיש. שיצא פה בארץ, ושמרדכי צנין הקים אותו וערך, אותו היה העורך הראשי, וכתב כמעט את כל הגיליון, תמיד עד גיל 103, ועם מותו מת גם על עץ תנאייס. הוא היה בשנת תש"ו, בביקור בפולין במסווה של עיתונאי בריטי, כי היה מסוכן להסתובב שם כעיתונאי יהודי, במאה קהילות שחרבו. הוא חיבר על זה ספר שנקרא תל עולם, ובמבוא לספר הוא כותב בין השאר כך: הוא מדבר על משפט אייכמן, שחולל מהפכה רוחנית. הבה <אב> נתאר לעצמנו מה עמוקה הייתה השפעתה של מהפכה נפשית זו, יכולה להיות על העתיד, אלמלא נחקרו העדים במשפט מתוך עקשנות והתמדה כזאת, למה לא התקוממו היהודים? למה צעדו לקראת המוות מתוך אוזלת יד ובלי לעמוד על נפשם לפי האמירה השגורה, הרשו שיובילום כצאן לטבח? אם במקום זה היו מבקשים מהם מהעדים לספר את ההפך, מה היו הכוחות הרוחניים שנתנו ליהודים את העוז והגבורה? מה היו אמצעי הלחימה שלהם בטרם דיכאו אותם לגמרי? מה עמוקה יכולה להיות המהפכה הנפשית? אילו הביא התובע לעולם המשפט עדים שהיו מתארים איזו תרבות עשירה הייתה להם ליהודי מזרח אירופה, וכיצד חוסלה תרבות זו ויצירותיה יחד עם היהודים. להשפעה עמוקה כזאת של המהפכה הרוחנית הייתה נודעת חשיבות היסטורית עצומה, גם בשביל אחדותו של העם היהודי במדינת ישראל ובעולם כולו. לאחר שתהיה לנו התמונה הנכונה, לא יעיז עוד צבר בישראל לומר לנו תרבות משל עצמנו מאז 1948 ואין לנו צורך בתרבות הגולה. כמובן שאצלנו לא אומרים דבר כזה כפי שאמרו הצברים הישראלים החילונים שעליהם מקונן מרדכי צנין, חילוני למהדרין בעצמו, אבל עם הבנה במה היה לעם היהודי לפני החורבן. אז אם דיברנו בפעם הקודמת על היהדות באופן כללי, היום אנחנו מדברים על עולם התורה שלפני, עולם התורה שנחרב. כשמסתובבים ברחבי פולין וגליציה, ובכלל ברחבי אירופה ואוקראינה, כל שם של עיירה, של כפר, שנמצא בצידי הדרכים, מלא. נוסטלגיה יהודית תורנית. אתה עובר ליד מקומות, זה גם בסלובקיה וגם בהונגריה. אתה עובר ליד מקומות כמו בוכניה ונזכר ברבי מבלז שהסתתר שם. אתה <coughs> עובר ליד ליז'נסק. אתה עובר ליד דינוב. אתה עובר ליד צאנז. אתה עובר ליד רימנוב. ואתה ממשיך צפונה, בלובלין. וכל העיירות על יד לובלין, עיירות קטנות, עיירות גדולות, פשיסחה, קוז'ניץ, וורקה, קומות קטנים שבקושי רואים אותם על מפה. <coughs> אתה מגיע לגור, לפיאצצנה, לא לדבר על ורשה, לא לדבר על אוסטרוב, על לומג'ה, על ביאליסטוק. עיירות וכפרים. נסעתי פעם במרחבי פולין עם היהודי שחיבר. את האנציקלופדיה לחכמי גליציה. על יד כל שלט הוא יכול היה לדבר רגעים ארוכים, איזה יהודים היו שם, מי היו הרבנים, מי היו גדולי תורה. כך גם כשאתה מסתובב בסלובקיה, אתה עובר בנייטרה, אתה עובר בפרשבורג, מה שנקרא להם ברטיסלבה, אתה עובר בשוריין, אתה עובר בסיגד, אתה עובר ב... גלנטה, אתה מגיע לקושיצה, אתה עובר דרומה להונגריה, עובר במישקולץ, בדברצן, בקרסטיר, בליסקה, בקלב, כל המקומות הללו, עולם שלם של תורה, גם במערב אירופה. אתה מגיע לברומייזה, אתה הולך מאות שנים אחורה, פרנקפורט, עירו שלך סופר, אתה מגיע לפראג, עירו של מהר"ל. עולם שלם של יהדות, שכל שם שהזכרתי, כולל שמות שהיו לפני מאות שנים, המשיכו אותם עד החורבן. עד החורבן היה המשך ישיר עליהם. וכל אלה נעקרו ואינם, וברוך השם, לחלק מאלה, לחלק מהיהדויות הללו, לחלק מהקהילות הללו, בנו יסודות חדשים והמשיכו. תוך כדי שמדלגים על מעבר יבוק כמו יעקב אבינו שעומד מצד, עם רגל אחד מצד אחד, מרגל שנייה מצד שנייה, מצד שני ומעביר את משפחתו את מעבר יבוק. כך הדור הזה של אלה שהיו לפני המלחמה, עברו את המלחמה ושרדו את המלחמה והקימו עולם של אחרי המלחמה, הם אלו שנותרו כצינורות דקים. אל עבר העולם שהיה ושאנחנו רוצים להמשיך אותו פה היום. נתחיל ממערב אירופה. אני כבר לא מדבר על צרפת של חכמי צרפת בימי רש"י והראשונים ובעלי התוספות. אני לא מדבר על גרמניה, אפילו לא על אותה גרמניה של החתם סופר. אבל שם בגרמניה קרה אסון גדול, שהחתם סופר עזב את פרנקפורט, היו שם אלפי בעלי בתים שידעו ש"ס. כשראשים שנפלו על הירש הגיעה 50 שנה לאחר מכן לאותה פרנקפורט שנחשבה כירושלים של אירופה הוא לא מצא יותר מ-11 בעלי בתים שהבינו שצריך לפרוש מהקהילה שנוהלה על ידי הרפורמים והואיל לה ברבות הימים ברוב טובה לפתוח גם אגב אגף אורתודוקסי בקהילה ולהקים את קהל הדת ישורון. אבל הרב הירש עשה מהפכה והצליח להקים עולם שלם של תורה וקהל הדת ישורון שהתחיל עם 11 משפחות הגיע לאלף משפחות עוד בחייו של הרב הירש ותלמידיו נפוצו בכל הארץ והקימו קהילות ח... גרמנ... קהילות חרדיות של יהודי גרמניה המדקדקים בקלה כבחמורה עם רבנים שהקימו קהילות כך שבכל אופן למרות שרוב יהודי גרמניה פרשו בגלל הרפורמה מעטים מהם נשארו רפורמים רובם המשיכו הלאה אל ההתבוללות ואל ה... תוהו ולבוהו ולבוהו ולחושך ולתהום אבל היו גם הרבה יהודים יראים ושלמים ששילבו תורה ודרך ארץ. בברלין הקים חתנו של הרב הירש, הרב שלמה זנמן ברויר את הישיבה בית מדרש לרבנים את בית המדרש לרבנים הזה שממנו יצאו הרבה רבנים המשיך תלמידו רב עזריאל הילדסיימר, יהודי שהגיע מהונגריה, גם הרב שלמה זלמן בויר בעצמו היה תלמיד של הכסף סויפר, ולאחר מכן הרב דוד צבי הופמן והרב אברהם אליהו קפלן שהגיע מליטא, והם באמת העמידו תלמידים הרבה, אחד מהמפורסמים שבהם היה נכדו של הרב הירש, בנו שלמה זלמן בויר, הדוקטור יצחק בויר. שלמה זלמן ברויר היה אחד מהמקימים של מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל, שכללה את כל גדולי ישראל מגרמניה, צ'כוסלובקיה, פולין, ליטא, רוסיה והונגריה. כל אולי זה מוגזם, אבל רוב מניין ורוב מניין של גדולי ישראל. כל זה כמובן עבד ונעקר עם עלות הגרמנים הנאצים לשלטון בגרמניה. אנחנו נלך מזרחה, עולם התורה של פולין ושל ליטא. אולי לפני כן עולם התורה של רוסיה ואוקראינה, שם התפתחה חסידות, החל מהבעל שם טוב מאות שנים קודם, דרך תלמידיו. מפיצי תורתו, שזה רבי יעקב יוסי מפולנה שהפיץ את תורתו בכתב, והמגד ממזריץ' בעל פה, ורבי של... ש... שמלכי מניקלשבורג שאחיו, הפלואה, היה בפרנקפורט, והיה רבו של אחסם ספר, ותלמידו שהפיץ תורתו בפולין, רבי המלך מליזנסק, ותלמידיו, רבי נחמנו רימנוב והרבי מקוז'ניץ, וה... אוהב ישראל הרבי מאפטה והחוזה מלובלין שתלמידיו, היהודי הקדוש בפשיסרא והרבי שמחובוני שתלמידיהם היו הרבי מקוצק ואחידו שערים והמוני המוני קהילות חסידיות שפרחו עם בתי מדרש חסידים שישבו ולמדו תורה יומם ולילה עם בתי כנסת, שטיבלך שהתוועדו בהם והתפללו בהם והאדמו"רים ערכו שולחנות, וחיים יהודים שלמים פיקו בעיירות עם יהודים שמראה פניהם העיד עליהם ולבושם העיד עליהם, הן של הגברים והן של הנשים שבני ישראל המה. בליטא פרחו הישיבות ערב המלחמה. מצד אחד רב חיים מבריסק, או לפני כן רב חיים מוולוז'ין הקים את ישיבת וולוז'ין, ו... אחד מראשי ישיבה בוולוז'ין, אנחנו לא הולכים לתת סקירה מקיפה, רק לתת קצת מושגים, היה רב חיים סולובייצ'יק מבריסק, ששיטת הלימוד שלו התפשטה על ידי תלמידיו, בשימוש שקופ, רב חנון וסרמן, שהיה תלמיד של החפץ חיים בעיקר, ורב רוחבר, שהעמידו דורות של ראשי ישיבות. רבי מלצר, אברהון קוטלר, רבי משה מורטחי דורות של ראשי ישיבות שלימדו את שיטתו של רב חיים מבריסק, איך לרדת לסוגיה, לשורש הסוגיה, ולהוציא ממנה דברים הרבה, ולקנות יסודות שיוכלו לשמש בסוגיות אחרות ובמקומות אחרים. שיבת וולוז'ין מנתה עד שנסגרה בימי הנציב כ-400-500 בחורים. ישיבת מיר שהוקמה על ידי רבי רוחם, המשגיח ממיר, ורב בלייזר יהודה פינקל, הבן של הסבא מסלבודקה, שהיה משגיח בישיבת סלבודקה, מנתה גם כן 400-500 בחורים. ישיבת סלבודקה בווילנה, בקובנה, סליחה, שמנתה מאות בחורים. ואותה ניהל עשה במסלבות נוסן צבי פינקל ומשה מורדכי ראו... אפשטיין. הם ראו למרחוק והקימו סניף של הישיבה בחברון שאחרי הפרעות בחברון עברה לירושלים. ורבים מראשי הישיבה עברו גם הם וניצלו. ישיבת מיר כמובן הצליחה להגר תחת אפם של הגרמנים מליטא דרך ברית המועצות של סטלין, עד ולאדי ווסטוק, ליפן ומשם לסין, ובסיום המלחמה הם התחלקו כשחלק מראשי ישיבה והתלמידים הגיעו לירושלים, והקימו את ישיבת מיר בירושלים, וחלק מראשי ישיבה והתלמידים הגיעו לארה״ב, והקימו את ישיבת מיר בניו יורק, בפלטבוש. ו... מליטא יצא רבי משה פיינשטיין והגיע לארצות הברית. קמו רבי אהון קוטלר, שרגה פייבל מנדלוביץ', רבי ראובן גודזנסקי, שהקימו את ישיבת תורה ודעת, את ישיבת לייקווד, את ישיבת יצחוק אלחונן, רבי יצחוק קוטנר. כל אלה יצאו משם. סליחה, את ישיבת חיים ברלין התכוונתי לומר. ישיבת בית צחוק לתחום, הם הקימו מישהו אחר. הרב סולובייצ'יק היה שם. ועוד, ויעקב יוסף שהגיע, היה הרב של ניו יורק. כל אלה מגידולי ליטא שהקימו את עולם התורה בארצות הברית. ישיבת טלס, ישיבת פוניוויז', שהרב מפוניוויז' הקים ועמד בראשה, ולאחר מכן כל בני הישיבה נרצחו, והוא... בדרך נס נמלט לארץ ישראל להמשיך להקים פה את עולם התורה. עולם הישיבות בפולין היה בנוי על בתי מדרש שלמדו בו בחורים סביב גדולי תורה עד שהקים רמאיר שפירא את ישיבת חכמי לובלין לפאר והדר ועוד נדבר עליה כשנגיע לזמן המתאים ישיבת חכמי לובלין שהייתה רבת האיכות, אם כי לא רבת הכמות, מספר היש, הבחורים היה שם כמאה חמישים, והכל היה בכבוד והדר. אחרי הכל, רב מאיר שפירא היה חסיד שורטקוב מגזע רוז'ין, שניהלה מלכות, ובעצמו היה איש רב, אנפין, איש אשכולות, ועוד נתאר אותו כשנגיע ללובלין. במסעות שלנו, אנחנו משלבים גם קהילות יהודיות שהיו ואינן, גם גדולי תורה ותורתם, וגם את החורבן מאותה סיבה עצמה שאמרנו בתחילת הדברים, וכשאנחנו מגיעים ללובלין, אנחנו מרמים לדבר הן על הישיבה, דרכה ולימודה, והן על מייסדה. רבי שפירא גם היה נשיא מועצת גדולי התורה, ועמד נשיא הכנסייה הגדולה. והיה ראש שמדברים בכל מקום. הוא לא היה, ובכל מקום היו גדולי תורה ותלמידי חכמים שניהלו את עדתם בגאון, בקדושה ובדרכה של תורה. נעבור לישיבות הונגריה וסלובקיה. בעוד שלישיבות ליטא יש המשך, ולצורת הלימוד מליטא יש המשך, העצמות היבשות הללו כמו נולדו מחדש, והוכיו מחדש. יש ישיבת פוניו, יש ישיבת חברון-סלובודקה, יש ישיבת סלובודקה בבני ברק, יש ישיבת גרודנה, יש ישיבת מיר, שזה ממש המשך ישיר, ועוד ועוד. שיטת הלימוד שהכניס רב חיים חיה ופועמת ומפעמת בליבם ובמוחם של הרבה תלמידי חכמים צעירים. העולם החסידי פורח גם כן חסידויות שונות, חסידים לאלפים שמתאספים סביב רבותיהם ולומדים את התורה בסגנון החסידי, התפילות והנוסח והלבוש, הכל ממשיך. לעומת זאת העולם ההונגרי, ישיבות הונגריה וסלובקיה, משום מה, כמו שהכורת עלה על הונגריה בבת אחת, ממש בסוף, כשכחצי מיליון מיהודי הונגריה תוך שלושה חודשים נשחטו, נשרפו, נחנקו באושוויץ. מצד שני יהודי סלובקיה היו הראשונים שהוגלו לאושוויץ. יהודי סלובקיה היו הראשונים, יהודי הונגריה היו, אפשר לומר, כמעט האחרונים. האחרונים שנהרגו באושוויץ היו יהודי לודג', אבל מסה של קהילה ענקית כמו קהילת יהודי הונגריה היא הייתה האחרונה שנכחדה באושוויץ. ישיבות הונגריה, בצורה שבה הן היו, לא נשאר מהם, לא, אין להם באופן עקרוני המשך. ניסו, אבל למעשה הבחורים מהבתים ההונגריים או שנהיו חסידים, או שהלכו לישיבות המכונות ישיבות ליטאיות. כיוון שכך, אני רוצה לתאר תיאור של ישיבה בסגנון של ישיבות הונגריה וסלובקיה בסגנונו של החתם סופר. הרי העולם הזה שנקרא הונג... אוסטרו-הונגריה, הונגריה הרבתי, שכלל ערב השואה מיליון יהודים, היה מחולק לשני סוגי יהודים, אני מתכוון לאורתודוקסיה, שכללה 50% מיהודי אוסטרו-הונגריה. מה שנקרא הגליל העליון, אוברלנד, יהודי החתם סופר. מה שנקרא הגליל התחתון אונטרלנד, היהודים החסידיים בדרך כלל. מתפללי נוסח אשכנז למעלה, מתפללי נוסח ספרד למטה בגליל התחתון. אנחנו מדברים, הישיבות החסידיות בהונגריה היו בסגנון הישיבות החסידיות בכל מקום אחר, עם הניואנסים שלהן, והן בהחלט ממשיכות ונבנו מחדש בארץ ישראל ובכל מיני מקומות בגולה, בארצות הברית בעיקר. ישיבות בסגנון של החתם סופר לא נשארו ועליהן אני מתכוון. בשנת 1941, אבי זיכרונו לברכה, כתב חיבור, סדרת מאמרים שאני העתקתי אותם לחיבור קטן בין כמה עשרות עמודים על הישיבה שבה הוא למד. וזאת ישיבה שהייתה ישיבה נכבדה בעיירה שיעוריים. שנמצאת במרחק של 50 קילומטר דרומה, דרום-מזרח לברטיס-לאבה, לפרשבורג, קרוב לגבול שבין סלובקיה, אוסטריה והונגריה, ומדינות הקיסריה ומודו עד מלחמת העולם הראשונה. והישיבה הזאת הייתה ישיבה לבחורים מצוינים, והיא התיאור שלו אותה הוא תיאור אופייני של הרבה מהישיבות המכונות ישיבות הונגריה, כשסלובקיה בעניין זה היא חלק בלתי נפרד מהונגריה. אני מצאתי את המחברות הללו לפני, בשנת תשנ"ח, והעתקתי אותן, ואני רוצה להקריא כמה קטעים מתוך המחברות הללו ככתבו וכלשונו. אני הוספתי מבוא, ואני אקריא תחילה את המבוא שכתבתי כאן. אבי מורי, הרב בנ... נוסן קרפל נויגר של זכרונו לברכה, היה תלמיד ישיבת שיעוריים, וככזה המשיך כל ימיו. עם היותו איש אשכולות, אשר ידיו רב לו בענפי תורה רבים ובשטחי חוכמה מגוונים, הייתה תקופת לימודיו בישיבה עמוד האש שהלך לפניו בכל פינות שפנה. שנים ארוכות אחר פטירתו בשנת תשל"ו מצאתי בעזבונו שלוש מחברות עתיקות יומין, ובהן תיאור נלבב של הישיבה, חייה ומגמתה. ואליו נוסף מאמר על תפקידה ותכליתה. הכל כתוב בעת סופר ומהיר, כי עד כישרונו הטובה עליו. הדברים נכתבו בשנת 1941, שנים ספורות אחר הגיעו ארצה. והוא דבר פלא, כמה ראותה הייתה לשונו העברית, וכמה נהיר ובהיר סגנון כתיבתו, זמן כה קצר. אחרי שהחל לסגל את השפה העברית על לשונו. כמדומני שאין עוד טור כזה של ישיבה מישיבות הונגריה בכלל, וישיבת שואין בפרט, ויהיו הדברים לגל עד לכל אותה גדלות של תורה שהייתה ואיננה עוד. העתקתי את הדברים בסגנונו ככתבם וכלשונם, לא הוספתי ולא שיניתי. חב אני חובה לאותה ישיבה גדולה, שכן מבארה שתיתי גם אני. כיוון שחיי כולם מושפעים מההוד שהאציל עליי אבי, זיכרונו לברכה, בשנים הקצרות בהם ניתנה לי הזכות ליהנות מזיוו. אקרא כמה שורות מהפתיחה שלו. לא להקים מצבת זיכרון לישיבת שורה העניינים מתכוון בחיבורי זה. כי אם לספר לפניכם על אודות חיים מעניינים, אשר מעט מאוד שמעתם על אודותם, ואשר מעט מאוד ידועים כאן, בארץ ישראל. הלילה העיר שלא אביע את רגשותיי אם אדבר על הישיבה כעל מוסד שעבר ובטל מן העולם. ישיבות סלובקיה והונגריה לא בוטלו, כי הם נתפזרו זמנית. כל התורה לא נפסק לגמרי, כי משותק ונעשה חרישי. כזכור, הדברים נכתבו ב-1941. מאמין אני שאותה השלהבת של תורה, העוממת כעת על גחליה, עתידה עוד להתלהב ולעלות לאש גדולה וחזקה, אשר אורה יבקיע את חשקת הגלות, ואשר לחומה תתחמם היהדות הסלובקית. עוד קום יקומו בחורי חמד אלה, שפוזרו על ידי שלטונות הרשעה, ולוקחו לעבודות כפיים שונות, והתרכזו סביב רבותיהם הנערצים. ויתפסו את מקומם בבתי המדרש, ושקדו על לימודיהם באותה התלהבות כבתחילה. הדברים נכתבו על ידו בירושלים ב-1941, כש... הוא עלה לארץ ב-1935, ב-1941 כבר היה בתל אביב, וב-1941 אותם בחורים שהוא חלם שהם רק פוזרו על ידי שלטונות הרשעה, כבר נלקחו להיכלות של מעלה בהאושעס בירקנאו, חלק גדול מהם, כולל ראש הישיבה, הרב... פראי. פרק הרביעי בחיבור הזה נקרא דרך הלימוד, תוכנית הלימודים ואופן הגשתה. יש פה תת פרק שנקרא סדר היום. מהו סדר היום של בחור ישיבה אם לא הלימוד ותוכניתו, לימוד תורה ברוב היום, בהפסקות, של אכילה ושינה, שהן כמו אמצעים למטרה. לא עברה לילה אלא לגרסה. נאמר כנראה רק לאלה שבמשך כל היום טרודים בחיי שעה. בטרדות של פרנסה. ליהודים אלה נברא הלילה, איש איש לפי יכולתו, לגרסה. ללימוד. לוחן תלמיד של ישיבת הונגריה, של ישיבת הונגריה, ושל ישיבת שוריין. הוא אינו מרבה ללמוד בלילה. הוא מעדיף את הבוקר על הלילה. ולכן בשעה ארבע וחצי בהשכמה, נשמעות שלוש דפיקות על חלון חדריך. המעורר, מאיר. מרוב ניסיון, מכיר המעורר את נפש חבריו השייכים לאזור פעולתו. בסך הכל יש שלושה מעוררים, המחלקים את העיירה לשלושה אזורים. מהם אשר בכוחם להתגבר כארי בדפיקה ראשונה, או בקריאת שמם בלבד. ומהם שיצר השינה מתגבר עליהם, כאן אין דעתו של המעורר נחה עד שעלה אינו קופץ ממיטתו. ויש כמובן תלמידים חרוצים המקבלים את בני המעורר בכל תורה, ארבע וחצי בבוקר. מי שלא הרגיש את הטעם של לימוד תורה כשעתיים לפני תפינת השחר, לא הרגיש מימיו טעם מתוק של לימוד. אתה מרגיש בגופך ובמוכחה את חידושו של מעשה בראשית. מוכחה כאינטבולה ראסה. דף חלק. שקולט הכל, ותראה זו הסוגיה הקשה ביותר. ואולם יודעים הבחורים לנצל את המצב הנפשי הזה בלימוד הבוקר, מתפללים דווקא לאותו חומר המצטיין בקשיותו. בבוקר עוברים על הקשים במפרשים של הסוגיה הנלמדת. הזמן של שעתיים עד התפילה עובר מהר, ממש כמי שעשו במלאכה החביבה עליו. כעת עליך לדעת שזמן תורה לחוד הוא זמן תפילה לחוד. ועליך להזדרז בתפילה שלא יחול עליך הקנס שהושת על מי שמאחר ומגיע אחרי מלך מהולל בתשבחות. התפילה של הישיבה היא ממש עבודה, עבודה שבלב. אף על פי שהריהוט בבית המדרש הוא פשוט מאוד, ואין מקום ישיבה לכל בחור, מכל מקום יש בתפילה לכל אחד מקום קבוע, הדין, ולו רק מדרך כף רגל. התפילה מתחילה בדיוק בשבע ונמשכת כ-45 דקות. הרבי נכנס תחת דרך פשפש קטן, המוביל מדירתו לבית המדרש, מעוטר בתפילין ועטוב בטלית, אומר את הברכות בלחש. ורק הקרובים אליו ניממן. בישיבתנו מתפללים נוסח אשכנז. נזהרים לשלוח לתיבה שליח ציבור רגיל, כדי שלא ייכשל חלילה בביה עצמך פורקני. שליח ציבור מחכה עד שהרב מסיים כל קטע וקטע. אין מסיכים בשעת התפילה, ואין הבדל בין לפני בורכו ובין לאחריו. אחרי התפילה נאמרים חמישה פרקי תהילים, יהי רצון ו-13 מידות בהתלהבות עצומה. אגב, קיפול התפילין, אומרים הבחורים, את הפרפרעות לתפילה, איש איש כפי הרגלו. זה אני מאמין, זה פרשת העירה, השלישי פרשת המן. בשעה הזאת עוזב הרב את בית המדרש. אבל לא באותה הדרך בה נכנס, כי מקיף את הבמה העומדת באמצע בית המדרש, ב... בית המדרש. בהקפה הזאת ניגש הרב לכמה בחורים העומדים בדרכו, ומתעניין בשלומם הרוחני. מתי קמת בבוקר? האם אתה מתקשה בשיעור השבועי? האם עברת כבר על פרשת השבוע עם רש"י? האם אתה מעיין לפעמים בספרי מוסר? וכן הלאה. אחרי התפילה, הולכים למנזה לארוחת בוקר. ארוחת בוקר מורכבת מלחם וקפה. את הלחם מקבל כל בחור דרך האשנה והמוביל מהמטבח לחדר האוכל. והקפה מחולק על ידי המלצרים על מגשים גדולים. אחרי חצי שעה, מתרוקן בית המנזה מבחוריו. בשעה תשע לכל המאוחר, נמצא כל בחור ליד לימודו. כאן הלילה האיר את תשומת לבכם. לאחד הקווים המבליטים את ההבדל בין ישיבות הונגריה לישיבות פולין וליטא. באחרונות עיקר הלימוד בבית המדרש. אחרי שלמד את מספר השעות הנקבעות על ידי הישיבה, הרי הוא חופשי לנפשו, וחדרו משמש רק כמקום לינה. לא כן ישיבות הונגריה. שם בית המדרש ריק במשך היום. תלמידים לומדים כל היום בביתם. חדריהם משמשים להם מקום לימוד ומקום דירה כאחד. בהשקפה הראשונה, נראה שהבדל כזה הוא רק חיצוני או טכני, אבל לי נראה שרוח הישיבה מדברת מתוך השינוי הזה. על כך בפרק האחרון. מה לומדים לפני הצהריים? כמובן שאין מערכת שעות קבועה. כל אחד לומד כפי רצונו, ובלבד שישיג שבוע שבוע מה שהוא הוטל עליו. על פי רוב, מכינים את השיעור, אותו ישמיע הרב לפני הצהריים. וכאן מגיע הקטע שאליו חתרתי. הקטע שבגללו הקטעים שהקראתי קשורים לנושא שלנו. קצת להרגיש את מה שהיה ואת מה שאיבדנו. בלכתך בשעות אלה ברחובות העיירה וסמטאותיה, והרגשת שבמקום ישיבה אינך נמצא. כל התורה הבוקע מחלונות הבתים הנמוכים אשר גגותיהם קש חימר או לבנים, מתמזג עם האוויר שאתה נושם. אוזניך קולטות את אותן הנעימות העתיקות, המעודדות והלוחשות להרגשותיך. כאן הסוד של נצחיות ישראל. כאן הכוח המסתורי של האומה. וכאן נכשלת החוליה החדשה של שרשרת הזהב האינסופית. בהתקרבך לכמה מהחלונות האלה, והצצת פנימה. והנה לפניך תמונות מרהיבות עין. בחדר אחד יושבים שני חברים על יד השולחן וגמרותיהם פתוחות לפניהם, מתנצחים בקולי קולות בקושיית התוספות. בחדר אחר יושבים בחור ותלמידו. הבחור מסביר פעם, פעמיים, וצועק עד לצרידות. מוכנו להסביר ולחזור ולהסביר במסירות מאה פעמים ואחת, ומלבד שתלמידו יקשיב לדבריו. בחדר שלישי מתעמק תלמיד בודד בפסקי האחרונים. כאשר הוא מטייל לאורך החדר, והאגוד עליו תקועות בכיסיו. בא עבורך על יד חדר אחד, ושמעת את הסלקדה איתך של הסוגיה. על יד הבית השני, את המסקנה. על יד חלון אחד, את האם תאמר. על יד השני, את הויש לומר. אתה מגיע לאמצע העיירה, ונדמה לך שהסתבכת בסבך של תורה, וטבעת בים של תלמוד, אשר אין מוצא ממנו. לכל מקום שתגיע, כל התורה רודף עדיך. אתה עומד ותוהה. במה? זכה המקום הזה. השעה לפני 11, והנה הבחורים עצים ורצים לכיוון מסוים, לנקודה מסוימת. כמו על ידי מגנט נמשכים הבחורים הבאים מכל הצדדים אל מרכז אחד, אל בית המדרש. וכאן היסוד האופייני ביותר המצי... המציין את ישיבות הונגריה. היסוד שעליו הושתת כל בניין הישיבה. הלא הוא הפורלרנן, השיעור המוגש על ידי הרבי עצמו, פעמיים ביום, מלבד בשעות התפילה, נפגש המורה הגדול עם תלמידיו. ארבע שעות יום-יום מרביץ הרב תורה לפני כמאה חמישים תלמידים. שעתיים לפני הצהריים ושעתיים אחר הצהריים, מהחמש עד שבע. לתלמיד אין מערכת שעות קבועה, אבל בבית המדרש יש. לפני הצהריים, מ-11 עד 12 וחצי, מלמד הרב שיעור עיון, וארבע פעמים אחרי הצהריים, מלמד הרב שיעור פשוט. ויום אחד מוקדש לשיעור משולחן ערוך, אורח חיים, ערוך או יורה דעה. זהו. את כל אלה, לא רק את הישיבה תיארו פה, אלא את העיירה של הישיבה. הבחורים שכרו חדרים בכל העיירה, גם אצל יהודים וגם אצל לא יהודים. כך שכל העיירה כולה הייתה בית מדרש אחד גדול. ואת כל זה איבדנו עם החורבן הגדול. אז תיארנו קצת את מערב אירופה, קצת את ליטא, קצת את אוקראינה, קצת את פולין, וקצת את ישיבות סלובקיה והונגריה. וכשעלה הקורת, אז גרמניה הרגישה שהאדמה רועדת לפני כולם. כבר מ... 1933, ועוד לפני כן הרגישו שהולך להיות פה משהו, ולכן רבים עזבו, לא כולם אבל רבים, מחצי מיליון יהודי גרמניה שהיו בגרמניה ב-1933, רבע מיליון עזבו למקומות שונים ככל שיכלו. מספר הרב שמעון שוואב, שמעון שוואב נולד בפרנקפורט למשפחת שוואב שהיו לה חמישה בנים הבנים נשלחו ללמוד בישיבות בליטה, ורבי שמעון שבב הגדול שבהם למד בישיבת מיר, והוסמך לרבנות. הוא חזר חזרה לגרמניה, ובמדינת שבביה הוא הקים ישיבה ב-1933. חודש אלול, כבר בתוך 1933, כבר חצי שנה אחרי העלות היטלר לשלטון, הוא חלם להקים ישיבה בסגנון ישיבת מיר, בסגנון ישיבות ליטא. הוא הסתובב בכל גרמניה וליקט בחורים. בראש חודש אלול היה צריך להתחיל הזמן הראשון באותה ישיבה. והגיעו כמה עשרות בחורים. מיד אחרי התפילה הגיע אליו שליח לבוא אל ראש המשטרה. כשהוא הגיע לראש המשטרה, אמר לו ראש המשטרה שהוא שמע שהוא מקים ישיבה והוא לא אחראי על מה שיקרה. כשחמומי המוח יבואו לעשות מה שהם אמורים, רוצים לעשות, כלומר פוגרום. חזר רב שמעון שבב לישיבה, פיזר את הבחורים, ליווה כל אחד לרכבת שלו, שלח אותם, חזר לביתם, שבור ורצוץ, הוא חזר לביתו. הוא גם היה רב המקום. ואז הוא גילה בצוואת רבי יהודה החסיד, שכתוב שם שאדם אחד יבוא לשבביה. ירצה להקים שם ישיבה, ולא יצליח. והנה הוא עצמו ששמו שוואב, הגיע לשוואביה, וניסה להקים ישיבה, פעם ראשונה מאז שרבי יהודה החסיד כתב את צוותו, והנה לא הצליח. הוא קם ועשה מעשה, קיבל הזמנה מבולטימור להיות שם הרב של קהילה, ועבר לארצות הברית, והפך להיות לאחד למאורעי היהדות בארצות הברית, משם הוא עלה לניו יורק, לקהל הדת ישורון בוושינגטון הייטס, במנהטן. והפך להיות למנהיגה של יהדות גרמניה בעולם. יהודי גרמניה סבלו מפוגרומים, מהפוגרום הגדול של אל הבדולח, ולאחר מכן אזרחי פולין שמיהודי גרמניה גורשו כבר ב-38 אל הגבול הפולני, מה שגרם לאל הבדולח שעליו נדבר בהמשך. ויהודי גרמניה בעצמם, כמובן רובם ככולם, נלקחו למזרח אירופה. חלק נלקחו ללודג' ומשם לחלמנו. חלק נלקחו לריגה ומשם ליער ששם הרגו את יהודי ריגה. וכך חוסלה היהדות הגרמנית. אבל מכיוון ששם התחיל הכל, נשארו כמחצית מיהודי גרמניה במקומות שונים בעולם. יהדות ליטא עד אלף... הם ב-1939 עד 1940 ותחילת 1941, ליטא הייתה מדינה עצמאית, וליהודים היה שם תנאים סבירים כמו לכל האזרחים פחות או יותר. והרבה מישיבות ליטא שהיו במה שנקרא עכשיו מזרח פולין, שהיה בידי מה שנקרא היום בלרוס, שהיה אז בידי, ה... בידי סטלין, ברחו לליטא. כך שבווילנה התאספו יהודים מכל המקומות. גם ישיבת חכמי לובלין, שפוזרה ב-1939, הגיעה קבוצה לליטא והקימה את ישיבת חכמי לובלין בווילנה. וכשהקרקע בוערת מתחת לרגליים, רבים רבים מבני הישיבות סביב המרכז של ישיבת מיר, כולל רב חיים שמואלביץ, רב לוינשטיין, הרבי מיאמשנוב והגרעין של ישיבת חכמי לובלין, הגיעו לשנגחאי, ושם תחת הנהגתו של רב חיים, חיים שמואלביץ, כל בני הישיבות, כולל בני הישיבות החסידים, ניהלו חיים משותפים, חיים של תורה, חיים של קדושה, חיים של מסירות נפש. ו... כלל יהדות ליטא, כמו כלל יהדות ברית המועצות. כשהגרמנים התחילו במבצע ברברוסה ב-1941, ביוני, מיד הם הקימו כמה עוצבות מבצע, והיהודים שם נרצחו לתוך הבורות. חלק מהמקומות, חלק קטע מהמקומות גם הוקמו גטאות, בעיקר בליטא, בלטביה, בריגה, ויהודי פולין, כידוע, כל התהליך, נדבר על זה בהרחבה, הם נרצחו בכל הצורות האפשריות, במחנות, ברעב, ביריות לבורות, וכמובן במחנות ההשמדה ובמחנות העבודה. יהודי סלובקיה היו הראשונים שהוגלו ל... לאושוויץ, אחר כך בגלל מה המצב של הרב אייסנד הופסקו הגירושין. ואחר כך חודשו מחדש, ורובם ככולם נרצחו. 90%. אחוז. יהודי צ'כיה, 80 אלף מיהודי צ'כיה, שלא היו הרבה יותר, נרצחו במקומות השונים. יהודי הונגריה, 500 אלף מהם הוגלו לאושוויץ, 200 אלף נשארו בבודפסט, ועשרות אלפים מהם נרצחו על ידי הנוער ההונגרי, בעיקר על יד הדנובה. היה גם מצד מוות למאוטהאוזן, היו גם רכבות לכיוון מאוטהאוזן מבודפשט, כך שבסך הכל כ-70-80 אחוז מיהודי הונגריה הושמדו. וכך היופי הזה נעלם מן העולם, ואנחנו חוזרים חזרה ל-1929, שאז היה המשבר הכלכלי הגדול, שגרם בסופו של דבר לעליית הנאציזם, ו... זוהי לנו דוגמה כיצד על הקשר בין חומר לרוח, כיצד משבר כלכלי גרם את כל התהפוכות הללו, ואת כל החורבן הרוחני הזה, שמה נחרב, מה היה, תיארנו בקווים מאוד מאוד כלליים, ובקיצור נמרץ בשיעור של היום. תודה רבה.